סוף סוף שגרה, איזה כיף. די, אכלתם לי את הראש עם צ'ופסטיקס. וואה, בעל הבית השתגע? ויכוח עם הסושף? ויכוח עם הבנק. פייר על האנטריקוט! תקשיבי, אנשים מנסים להחזיר את העסק שלהם למסלול, להחזיר עובדים מחל"ת, לצאת מהמשבר. אתם פשוט... את קצוץ? בדיוק, פשוט שמים עלינו קצוץ. אין לי מי לדבר, אין לי מי להתייעץ, כלום. זה לא עסק ככה. כך יושב לו בעל העסק, עצוב ואומלל, הוא רוצה לחזור לשגרה, אבל כל כך מתוסכל. והוא מלא דאגות ללא הפסק. ללא הפסק. זה לא עסק. זה לא עסק. וכועסת. ותוססת. זה לא עסק. זה לא עסק. ולא עסק. ולא עסק. ועוד עסק. ועוד עסק. ועוד עסק. ועוד עסק. ועוד עסק. אפשר חשבון? בטח. הצטרפו לעוד ועוד עסקים שפתחו חשבון במזרחי טפחות ונהנים מבנקאות עסקית שמתאמצת בשבילם בכל רגע. כוכבית 8860.